כאמור, 16 באוקטובר הוא יום המזון העולמי של האום. אבל שלא במקרה הוא גם יום המחאה הבינלאומי נגד מקדונלדס. המחאה נגד מקדונלדס התחילה ממש בקטן. בשנות ה-80 פרסמו פעילים את העלון הזה, ובו תיארו את פעילות הרשת נגד בעלי חיים ופגיעתה בסביבה. מקדונלדס הגיבה בתביעת דיבה, והמשפט התגלגל שנים ואף הוגדר כאסון יחסי הציבור היקר ביותר לחברה רב-לאומית. המשפט עלה למקדונלדס למעלה מ10 מיליון לירות סטרלינג. ביום רביעי האחרון יצאו גם בישראל פעילות ופעילים כדי להזכיר לנו את יום המחאה. ביום הזה בעצם מוחים נגד מקדונלדס, שהוא איזשהו סמל לתאגיד מאוד מאוד אכזרי, קפיטליסטי, פוגעני כלפי העובדים שלו, פוגעני כלפי הסביבה, פוגעני כלפי הבריאות של הצייחנים, משתמש בטקטיקות פרסום שמנצלות ילדים. המיצג הזה לוקח שניים מהדיכויים האלה בעצם, שאנחנו רואים את רונלד מקדונלדס, שהוא הסמל של מקדונלדס, איכשהו מצד אחד מנסה למכור מוצר שהוא מאוד כיפי ונחמד ומדדה לילדים, בזמן שהוא מאוד מאוד עקני כלפי עובדים, ואפשר לראות על זה אינפורמציה בכל מקום, עובדים שהם בני נוער, המון פעמים קשה להם להתאגד, כמה ילדים הסתכלו על זה ואז אמרו פתאום, רגע, זה בעצם נגד הרצח, וזו המילה שהילדים השתמשו בה. על אף המחאה, ולמרות שמקדונלדס ידועה בקרב הציבור כרשת פוגנית בתחום הבריאות ובעלי החיים, רבים עדיין צורכים מקדונלדס. יש איזושהי בעיה לאכול בשר, במיוחד אם אתה רואה את כל האמת שמאחורי הקלעים לגבי כל הדרך שזה עובר עד שזה מגיע להמבורגר. בסך הכל משתדלים לא לחשוב על זה, ובוא נודה באמת, כאילו, זה יכול להיות מגיע מחולשה. תהינו איך מנהלים עסק מסגשג כאשר רובצת עליו עננה כזו. פנינו למקדונלדס בישראל עם מספר שאלות ביחס להעסקת נוער ולשיווק האגרסיבי לילדים. תגובתם לא איחרה לבוא, והיא, תודה על הפנייה, אנחנו לא מגיבים.